שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין ה-21 ל-28 באפריל 2018. קודם כל חג שמח, מקווה שאתם עוברים את הזמן הזה בשמחה ובטוב. בואו נדבר על שבת ה-21 לחודש. לאורך כל הימים האחרונים, כל השבוע האחרון, הירח השחור, מה שנקרא לילית, צמוד למרס, ימים שאנחנו יכולים להיות אגרסיביים, ימים שאנחנו יכולים להיות יצריים, שלא לטובתנו האסטרטגית או הנעלה ביותר. זה עובר החל מה-22 לחודש. יום שבת עצמו עדיין יום מאוד רגשי, הירח בסרטן יעמוד אל מול שבתאי, אנחנו יכולים להיות שופטים קרים מדי או לקבל שפיטה כזאת, ויותר מאוחר הוא גם יעמוד מול פלוטו מרס שנצמדים השבוע בשמיים, וזה באמת המעבר העיקרי שעליו אנחנו נדבר השבוע, אבל אנחנו עוד נגיע לשם. יום ראשון ה-22 לחודש, כוכב פלוטו נכנס לתנועה אחורית, מאפשר לנו בעצם זווית ראייה שונה, זווית ראייה אחרת על הנושאים שעליהם פלוטו אחראי, שהרם כל מה שנמצא אצלנו מתחת לפני השטח, כל מה שאנחנו מוציאים מהבוידם המחשבתי והרגשי שלנו, מהמסדרונות החשוכים, דברים שכבר שכחנו, הדחקנו, וכמובן כל מה שטבו, כל מה שקשור לממלכות הפסיכולוגיות, הנסתרות והמיניות, כמו גם הטיפוליות, כמובן. אז כשפלוטו נמצא בנסיגה, אנחנו יכולים לחוות את התהליכים האלה של התפתחות, של מוות ולידה מחדש, בצורה קצת שונה, בצורה קצת אחרת ממה שאנחנו בדרך כלל חווים. כלומר, אם אני בן אדם שקשה לו עם שינויים ומטמורפוזה, דווקא כשפלוטו יהיה בנסיגה יהיה לי יותר קל, וההפך. יום ראשון גם מתחיל מטר מטאורים, שנקרא הלריאדים או הליריאדס, או ה-Lyrids באנגלית. יהיה נחמד אם אתם ככה יוצאים החוצה, אז הירח אחרי חצות כבר ישקע, ישאיר את השמיים חשוכים, ניתן לראות את הכוכבים, את כוכבי השביט מגיעים מקבוצת הכוכבים ליירה בשמיים, ואני חושב שזה בערך 20 מטאורים בשעה בממוצע. ב-23, יום שני, בבוקר, יום מצוין לתקשורת, יום מצוין בכלל לכל מה שדורש מחשבה מדוקדקת ואנליטית. בכלל, יום מצוין לעסקים יום שני, יום מצוין לחתימות של הסכמים, יום מצוין לחוזים. יום מצוין לקחת אחריות על כתפיי ולקחת דברים קדימה. הירח יהיה גם על ראש הדרקון, גם על כוכב רגולוס המלכותי. יום שלישי ה-24 לחודש, ונוס נכנסת למזל תאומים. ונוס קצת לא החלטית שם, היא אוהבת הרבה והיא אוהבת גיוון, והיא מאוד מהירה גם בהתעניינות שלה וגם בחוסר העניין שלה. זה אומר ש נכנס לתוך המימד הגופני והסנצ'ואלי שלנו, לתוך המרכיב הזה שאמור לספק אותנו בחיים שלנו, מימד מחשבתי, מימד סרברלי הגיוני. מה שכן, זה יעזור לנו לקלוט דברים יותר מהר במערכות היחסים שלנו, וגם להיות יותר מהירי מחשבה בכל מה שקשור לכסף ולהכנסה, ואולי גם ייפלו לנו הסימונים בכל מה שבשינויים שצריכים לקרות כדי שנספק את עצמנו יותר בחיינו. הוונוס הזאת כשנכנסת לתאומים תעמוד בשישית לחירון, לכן זה זמן שאנחנו יכולים להיות אמפתיים במיוחד השבוע ושבוע הבא בתוך מערכות היחסים שלנו, להבין את הצד השני, כתוצאה מזה לשפר את מערכות היחסים שלנו, להוציא מתוך מערכות היחסים דפוסים שאנחנו לא צריכים שיהיו שם. הזמן מצוין לרפות במערכות יחסים. גם מאדים יעמוד בשישית ליופיטר, כוח ביחד, הרבה מאוד השראה,
הרבה מאוד אמונה בדרך, הרבה מאוד אנרגיה להשלים את מה שאנחנו רוצים להשלים בעזרת אנשים אחרים, יחד עם אנשים אחרים. זמן טוב לפעול כקבוצה. ובאופן כללי, ב-24 לחודש להיזהר מאקסטרווגנדיות ולהיזהר לא להיות מלאי טקט, לא להיות דיסקרטי מספיק, או לרצות דברים יותר מדי בלי שיהיה לנו מידה נכונה, כי הירח יהיה גם במרובע ליופיטר. יום רביעי, ה-25 לחודש, הירח כבר בבתולה הקפדנית והביקורתית. הוא עומד במשולש לשמש בבוקר, יום מצוין, עוד פעם, לכל מה שקשור במוח האנליטי שלנו, בהסכמים, בחשיבה, בחישובים, אוקיי? גם לחוזים זה מצוין. ובכלל, יום רביעי, 25 לחודש, יום שלכל אורכו הוא טוב במובנים של עבודה וקריירה. יש לנו משולש לשבתאי גם אחרי הצהריים. זמן שאנחנו יכולים באמת לקחת דברים קדימה, עם גב ישר וזקוף, ולקדם דברים שיש להם אופי אסטרטגי בחיים שלנו, שהם חשובים לתשתית החיים שלנו. יום חמישי, 26 לחודש, הוא כבר הרבה פחות נוח. קודם כל, מרקורי עומד במדויק, במרובה לשבתאי, קצרים בתקשורת, מרס גם נצמד במדויק אל פלוטו, אז אפשר להגיד שיום חמישי הוא יום שאנחנו כבר מרגישים את האנרגיה הרבה יותר קשה בשמיים, בצורה הרבה יותר אדוקה, ובכלל, אם אנחנו רוצים לדבר רגע על אותו מרס פלוטו, מדובר בשני כוכבים שיש להם פתיל קצר, שני כוכבים שהם וולטילים באופי שלהם, שניהם אחראים על האגרסיות שלנו, שניהם אחראים על הרצונות והמאהבים שלנו, רק אחד על הרצונות והמאהבים הפחות מודעים, מה שמנהל אותנו מבפנים מבלי שזה עולה לנו הרבה פעמים לפני השטח, והשני מה שנמצא בפני השטח ומה שנמצא במודע. כששניהם מתחברים הרבה פעמים, התת מודע והמודע יכולים להתחבר. כלומר, פתאום אנחנו מבינים, יש לנו איזושהי התגלות לגבי מי אנחנו והרצונות שלנו ואיך אנחנו צריכים ללכת קדימה, ולכן זהו זמן שבהחלט אנחנו יכולים לעשות קפיצות דרך קדימה, לתפוס פתאום תאוצה, לתפוס איזשהו גל, לעשות איזשהו שינוי שהיינו צריכים לעשות הרבה זמן כדי לנוע קדימה. אבל אנחנו גם צריכים להיזהר, לא להיות מגילים, לא להיות חסרי הערכה כלפי מי שנמצא בחיים שלנו, להבין שאנחנו יכולים להיות הרבה יותר רותנים, כועסים, זועמים, דרמטיים בזמן הזה, הרבה יותר אלימים בזמן הזה, ובכלל, אם אנחנו מדברים על אלימות, זה זמן קלאסי לאלימות מכל הסוגים, גם לאלימות מצד דמויות פטריארכליות, הורים, בוסים, גם מצד הממסד, וגם בין ממשלות, גם בין אנשים, גם בין גברים. זה זמן שמבחינת השמיים הוא זמן מאוד חם, אז בואו כולנו נגביר את האור והרוגע והרוך בזמן הזה, אבל גם תדעו להתגונן אם צריך. שלא נדע. אז זה יום חמישי. הוא גם יום שהוא הרבה יותר מבולבל מבחינת המחשבה. הירח עומד בבוקר במרובע לנפטון. זה כבר לא יום לחישובים. זה כבר יום ממש לנסות כמה שיותר להירגע בו ולעשות בו דברים נקביים, אמנותיים, רוחניים, יצירתיים. להתחבר לטבע, להתחבר לעולם, להתחבר לאנשים, פחות להיות עם האגו שלנו ביום הזה. הצהריים של יום חמישי, ואחר הצהריים עם המון המון אנרגיה. המון אנרגיה, אנרגיה שהייתי ממליץ, לכו תעשו משהו בחוץ אם לא חם מדי. תוציאו אותה איכשהו. וביום שישי יש לנו ירח מקסים, במוזניים, במשולש לוונוס בבוקר, בוקר שיכול להיות ממש ממש כיפי ומאוד מאוד מספק. במרובע לשבתאי בערב, הערב כבר פחות מספק, ותנסו לעגל פינות בערב, ולהיזהר מקצרים בתקשורת בלילה עם הירח שעומד מול מרקורי. ב-28 יום שבת, ג'ונו תעמוד
פה צמוד לחירון, זמן שמערכות היחסים ארוכות הטווח שלנו יכולות לחוות ריפוי מצד אחד, מצד שני אנחנו צריכים להיזהר ולהיות רגישים, כי זה זמן שגם פצעים חדשים יכולים להתגלע, כפי שנאמר. זמן מצוין להוציא ממערכות היחסים ארוכות הטווח שלנו כל מיני דפוסים התנהגותיים שלנו שכבר לא צריכים להיות שם, שזה לא מקומם יותר. להיזהר בלילה, להיזהר לא להיות דרמטי מדי ולא להיות כאוסי מדי. יש לנו מרובע למרס פלוטו ביום שבת בערב. יום ראשון, ה-29, זה ירח מלא. אז כל הימים האלה, 25, 26, 27, 28, הם בילדאפ אנרגטי לירח מלא הזה, שיהיה פול פאוור. ירח מלא באקרב ב-29 לחודש ביום ראשון, שיהיה השיא האנרגטי של החודש הזה. אז קודם כל שיהיה לנו שבוע מצוין, תודה שהקשבתם. לשאלות, לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים, לקורסים, אני אשמח לשמוע אתכם, ואני אשמח לשמוע את ההערות שלכם, את התגובות שלכם ואת השיתופים והלייקים שלכם שעוזרים לסרטונים האלה להתפרסם. תודה רבה רבה רבה, שיהיה שבוע מצוין. כן, בועז פיילר, להתראות.